יכול חיים שלי, מה יש? למה אתה נראה לחוץ? כי הציצית שלי התלכלכה לי ושמתי אותה בכביסה. אוקיי, נו, ואם שמת אותה בכביסה, אז מה? ועכשיו אני על השמירה. אתה לא יודע מי ששם ציצית יש לו את הבגד של הקדוש ברוך הוא, ותמיד יש עליו שמירה. תודה מחיים שלי. רק בגלל מה שאמרת עכשיו, אני קונה לך 10 ציציות. באמת? כן.